איך לתלות פינגרבורד ומה צריך בשביל לעשות את זה. אז הכנתי את הסרטון הקצר הזה בשביל לדבר על כמה דגשים. אז מה בעצם צריך בשביל לתלות פינגרבורד? אז קודם כל פינגרבורד. דבר שני, צריך קרש שטוח ועבה או פלטת סנדוויץ'. לגבי עובי אני ממליץ מעל 30 מילימטר. אם משתמשים בסנדוויץ', בדרך כלל 17-15 מילימטר, אז עדיף שתי פלטות צמודות. לגבי המידות, צריך קצת יותר גדול מהפינגרבורד. צריך עוגנים, דיבלים בשפת העם, לא פחות מ-8 מילימטר, עוגן פלסטיק או ג'מבו שתמיד יותר רובסטי וחזק. חשוב מאוד מקדחה טובה, כי אנחנו הולכים לקדוח בבטון, פלס, ואם רוצים להשקיע, אז מקדח עץ עבה, ואני תכף אסביר למה. אז זה הפינגרבורד שלי, זה ביסמקר 2000. אני השתמשתי בשתי פלטות סנדוויץ' צמודות, פלטות שאני השתמשתי בהן 17 מילימטר, אפשר לראות מהצד שהן בדיוק באותו גודל. הסיבה שאני עושה את זה כי הברגים הם טיפה יותר ארוכים, ואם הייתי משתמש בפלטה אחת הם פשוט היו עוברים דרך ונתקעים בקיר, ואם הברגים היו קצרים יותר לא היה להם מספיק בשר לתפוס. אז זה דבר אחד. עוד דבר שעשיתי, אפשר לראות שהקרש הוא לא גדול בהרבה מהפינגרבורד. אני קצת השקעתי ועם מקדח עץ, השקעתי את הברגים שמחברים את הפלטה לקיר, וככה הם לא בולטים החוצה, ואז יכולתי לשים את הפינגרבורד בצורה שטוחה והקרש הוא מינימלי. עוד דבר שמאוד חשוב לשים לב זה הפילוס. צריך לשים לב שהפינגרבורד מפולס גם לכיוון הזה, אבל גם קדימה ואחורה. אפשר לראות פה הקיר שלי טיפה עקום, אז שמתי שייבות כדי לפלס. שימו לב שמי שיש לו פינגרבורד עם אחיזות סלופיות זה ממש ממש משמעותי אם הפינגרבורד לא מפולס. חשוב מאוד שקודחים לקדוח, בדרך כלל אנחנו עושים את זה מעל משקוף, כי מעל המשקופים יש רצועת בטון, זה יותר חזק ויותר עמיד. אני ספציפית שמתי את זה בממד, ולכן אין שום חשש, הממד הוא כולו עשוי מבטון, ולכן זה גם בטוח. זהו, לבדוק טוב שהוא מחובר ושהכל עובד. תפסו חזק.